אהלן לכולם, מה העניינים? אני מצלם סרטון קצר בעקבות שאלה שעלתה לי לגבי מצב מעניין שעדיין לא נתקלתי בו למען האמת בעבר, ועם קצת יצירתיות האתגר הזה, הבעיה נפתרה. כרגע אנחנו רואים מולנו אתר וורדפרס סטנדרטי עם התבנית הדפולטיבית של וורדפרס עם אלמנטור ואלמנטור פרו. בואו נדמיין שמדובר באיזשהו דף נחיתה שאמור לאסוף את הפרטים של הגולשים, ובעצם לאחר שגולש לוחץ על send הוא אמור לעבור לדף תודה שאוסף ממנו עוד קצת פרטים. למעשה פחות או יותר זה היה הפלואו שהיינו צריכים לפצח. עכשיו על פניו זה נראה נורא פשוט, אנחנו יוצרים איזושהי פעולת רידיירקט מהטופס הראשון ל-URL של עמוד התודה. מה המורכבות הייתה כזו? הבן אדם שהגיע אליי עם הפנייה הוא ביקש למעשה להגיע למצב שבו השם שאני מזין בעמוד הראשון אוטומטית יוזן בתוך הטופס בעמוד השני. יותר מזה, הוא גם רצה שהשם יישמר לטובת שליחה אחר כך למערכת CRM, אבל שהוא לא יוצג ויזואלית לגולש. הוא כן יהיה בזיכרון במרכאות, אבל הוא לא יוצג ויזואלית לגולש, והחלטתי להרחיק עוד צעד אחד קדימה ולהוסיף כאן שלום רב, אבל לא שלום רב גנרי, אלא שלום רב ממש עם השם שהגולש מזין בעמוד הראשון. אז בואו נפרק את זה שלב שלב וניגש לעבודה. אז דבר ראשון אני רוצה ללכת לעמוד הנחיתה שלי, העמוד הראשון שבו היוזר מצופה להקליד את השם שלו, ואני רוצה לפתוח את העמוד הזה באמצעות אלמנטור. הפעולה הראשונה הבסיסית ביותר שאנחנו צריכים לעשות זה ללכת לפעולות אחרי שליחה ולהוסיף לכאן פעולה של הפניית URL. אנחנו למעשה רוצים להפנות את הגולש מכאן לעמוד התודה שלנו. כתובת של עמוד התודה שלנו, יש לי אותה כאן כבר בקליפבורד שלי, היא הכתובת הבאה https://כתובת האתר /ty, ty זה thank you, זה למעשה הכתובת. בואו נבצע עדכון ונלך לתצוגה של עמוד הנחיתה, ובואו נראה שהמעבר עצמו עובד בצורה תקינה. אני מזין את השם שלי, מקבל פה חיווי, ויפה, אני עובר לדף התודה שלנו. בדף התודה שלנו אני צריך לשמור את השם, להכניס אותו לשדה הזה, ולהכניס אותו כאן תחת אחרי שלום רב. האופן שבו אנחנו יכולים לעשות את זה, זה למעשה על ידי שליחה של השם בתור פרמטר בכתובת, דרך עמוד הנחיתה. זאת אומרת, ברגע שאני מזין פה את השם ולוחץ על שלח, לא רק שהעמוד יעביר אותי לעמוד התודה, אלא הוא יוסיף כאן לכתובת את הפרמטר לצורך העניין full name, מעולה, שווה, וכאן אני יכול לכתוב נניח, לא יודע, נתן, או כל שם שמגיע דינמית מהשדה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את הדבר הזה. לכל שדה, בטפסי אלמנטור לפחות, לכל שדה בטופס, יש לו איזשהו מזהה ייחודי. אם אני הולך לעריכת השדה, ללשונית מתקדם, אז יש לו מזהה ייחודי שנקרא ID, ויש לו short code שנקרא בסוגריים מרובעים field ID. אני לוקח את השורט קוד הזה, ואני הולך להפניית ה-URL שלי. עכשיו, לא רק שאני רוצה להפנות לעמוד תודה, אני גם רוצה להפנות לעמוד תודה עם פרמטר full name, והפרמטר שווה לתחולת השורט קוד. יכול להיות שאני אצטרך לשים פה סוגריים, לא סוגריים, סליחה, מרכאות, אבל אני לא חושב. בואו נבדוק את זה עכשיו. למעשה עכשיו הטופס הראשון הולך להפנות לעמוד התודה, והוא אומר לו בפשטות את הדבר הבא. שומע, על הדרך בבקשה, קח את הערך הזה ותעביר אותו גם לעמוד התודה. אז בואו נשמור, נעדכן ונראה אם השלב הבסיסי ביותר הזה עובד. נרענן פה את העמוד שלנו, נכניס את השם שלי ונלחץ על send. אחלה, מגניב, אנחנו רואים את עמוד התודה, שום דבר כאן עדיין לא מעודכן, אבל אני יכול לראות בכתובת שלי שיש לי פה פרמטר שנקרא fname, שזה קיצור של full name. השם הזה לא משנה, אתם יכולים לתת פה איזה שם שתרצו, והערך של הפרמטר זה השם שלי. עכשיו הצלחנו לשלוח את השם. מה שאנחנו צריכים לעשות זה להבין איך אנחנו קולטים ומציגים את השם. אז החלק הזה הולך לקרות כאן בעמוד התודה. בואו נפתח את עמוד התודה בעריכה באמצעות אלמנטור, ובואו נראה דבר כזה. בכל כותרת או בערכים של תפסים יש לנו אפשרות להשתמש בתגיות דינמיות. אתם בטח מכירים תגיות דינמיות ממקומות כמו תבניות של
פוסט בבלוג או מוצר בחנות, בעצם אנחנו בונים תבנית ומושכים את השם של המוצר או הפוסט בצורה דינמית, מושכים את התמונה בצורה דינמית וכן הלאה. אפשר לקחת את הרעיון הזה של דינמיות צעד אחד קדימה עם אלמנטור, ואנחנו יכולים לסמן פה את הכותרת, את השלום רב שהוא כבר לא רלוונטי לנו, לבחור במקום להציג את התוכן הזה, אנחנו רוצים להציג תגיד דינמית, והתגיד שנרצה להציג היא פרמטר בקשה. עכשיו, אנחנו נרצה לשמור את זה על get, כי אנחנו רוצים לקבל את המידע, ושם הפרמטר זה למעשה אותו f-name שהזנו בשלב הקודם, אותו f-name שהופיע לנו כאן למעלה. שם הפרמטר שלנו הוא f-name, ועכשיו תחת לשונית מתקדם יש לנו אפשרות להוסיף תוכן לפני תחולת הפרמטר ואחרי תחולת הפרמטר. אז לפני אני רוצה לכתוב שלום רב, רווח, ואחרי נשים סימן קריאה. תוכן לגיבוי יכול להיות שלום רב, משתמש או גולש, יותר נכון, גולש יקר, ונלחץ על עדכן. עכשיו אני רוצה שוב לקחת את זה ממש שלב שלב. בואו נלך פה ל-LP, זה דף הנחיתה שלנו. אני אכניס את השם ואני אשלח את הטופס. יפה. עכשיו אנחנו רואים שהטקסט שלנו השתנה דינמית לשלום רב, נתן שרגייב. מאיפה מגיע נתן שרגייב? אם אתם זוכרים נכון, נתן שרגייב זה פרמטר בקשה. אז נתן שרגייב נמשך מכאן. אם אני אלך לעמוד הנחיתה ואני אכתוב כאן לצורך העניין אייל גולן, אז אני אקבל שלום רב אייל גולן. אוקיי? אז שלב ראשון, הצלחנו להציג את הפרמטר שלנו בכותרת. איך אנחנו עושים את אותו הדבר בטופס? אנחנו ניגשים לטופס עצמו, אנחנו הולכים לשדה של שמך המלא, ותחת מתקדם ערך ברירת המחדל שלנו, יכול להיות גם כן פרמטר בקשה. אז אנחנו הולכים פה לפרמטר בקשה ועושים בדיוק את אותו הדבר, f-name באנגלית, ורק כאן אנחנו לא מוסיפים לא תוכן לפני, לא תוכן אחרי, אפשר להוסיף תוכן גיבוי, לצורך העניין, משתמש לא מזוהה, סתם דוגמה. יש לנו כאן get, יש לנו כאן f-name, בטופס הזה אנחנו לא צריכים הפניות לשום מקום, אנחנו נשארים כאן. אני עושה עד כן, ונחזור שוב לעמוד הנחיתה שלנו. נכניס כאן את השם שלי, נלחץ על send, ואני רואה שהשם שלי ממש מוזן בתור טקסט בתוך השדה של שמך המלא. עכשיו, שמנו וי על שתי הנקודות החשובות ביותר שרצינו להשיג. אותו בחור שפנה אליי עם השאלה, הוא פנה אליי עם שאלה טיפה יותר מורכבת. למעשה, את השם של הגולש הוא אוסף כבר בעמוד הנחיתה. אז הוא לא צריך שהשם הזה יוצג כאן פעם נוספת בעמוד התודה, שלא יהיה כאן אפשרות לשנות את השם. כי אז זה יוצר בלבול ב-CRM, בעצם אנחנו מקבלים את אותו הגולש, אבל עם שתי ורסיות של השם שלו. אנחנו רוצים להימנע מזה. אגב, שימו לב שכאן אנחנו רואים את תוכן הגיבוי, כי הגעתי לעמוד התודה ללא פרמטר, שלא דרך הטופס בעמוד הנחיתה, אלא פשוט הגעתי לעמוד התודה. אז יש לי כאן שלום רב גולש יקר, ושמך המלא משתמש לא מזוהה. נחמד מאוד. אחלה. אז מה שאנחנו רוצים לעשות, אם נחזור לענייננו, זה להסתיר את השדה של השם בעמוד התודה, כדי שלא ניתן יהיה לערוך אותו. ואת הדבר הזה אנחנו יכולים לעשות על ידי הוספה של שדה מוסתר. באחת האפשרויות כאן יש לנו הנה אפשרות של שדה מוסתר במקום שדה טקסט. התווית של השדה היא עדיין שמך המלא. בואו נראה שפרמטר הבקשה, יפה, הוא עדיין פרמטר הבקשה שלנו. נעשה עדכון, אנחנו לא באמת נוכל לראות עכשיו את הדבר הזה קורה בלייב, מכיוון שהשדה באמת מוסתר. אבל מה שיקרה בפלואו הנוכחי, מה שיקרה בפלואו הנוכחי זה הדבר הבא, אני לוחץ פה, מכניס נתן שרגייב, לוחץ על send, ואני מגיע לטופס הזה, שלום רב נתן שרגייב, בבקשה תזין את מספר הטלפון וכתובת המייל. בצורה כזאת אנחנו יכולים ליצור תפסים רב שלביים, שהם לא באותו עמוד, שהם לא הטופס רב שלבי הדפולטיבי של אלמנטור. זאת אומרת, אם יש לנו איזשהו משפך יחסית, לא יודע, יחסית ארוך יותר, שאנחנו רוצים להכניס את הגולש לצורך העניין לתוך איזשהו שאלון, אבל אנחנו רוצים כבר בשלב הראשוני ביותר לאסוף את הפרטים הבסיסיים של הליד שלנו, שזה שם ומספר טלפון, אז אנחנו יכולים לבצע את זה בטופס הראשון, לקחת את השם ואת מספר הטלפון, ואז להכניס את הלקוח לתוך איזשהו סיקוונס מסוים,
ולוודא שזה באמת אותו הגולש, אותו הבן אדם, על ידי זה ששאר השדות שכבר אספנו, כמו שם ומספר טלפון, הם כן נשמרים בשלב הבא, אבל הם שדות מוסתרים. ואז אנחנו יכולים לצורך העניין לומר דבר כזה. קיבלתי עכשיו 10 פניות, 10 לידים במרכאות, 10 שליחות טופס, אבל לכל השליחות האלה יש בדיוק את אותו מספר הטלפון, אז כנראה שזה בדיוק אותו הגולש, אז אנחנו מכניסים את כל התפסים שהוא שלח לתוך כרטיסייה של גולש אחד, של ליד אחד. אפשר לעשות עם זה הרבה דברים ממש מגניבים, זאת הייתה איזושהי הדגמה מאוד מאוד בסיסית ומצומצמת, ושיהיה בהצלחה לכולם.